Birthday to you. Happy birthday, dear guy. Happy birthday to you. תעשה פור. אלה קודם שזה נגן. נו, מה אתה מבקש? יופי. כן, תזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. יום הולדת שמח, יום הולדת לך. זה הכרטיס ברכה ליום הולדת. הבאתי לך ברכה מיוחדת, ברכה חמודה ליום ההולדת. תרגיש תצחיק ואפילו יותר מזכרת לעד, תישאר. ותראה מה כתוב פה. גיא החמוד, יום הולדת ששמח, אנו אוהבים אותך ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם עד 120, מאחלים עד אבא ויונתן. מזל טוב לגיא החמוד והמתוק. הנה, אני כבר חותכת לך, ואתה תבחר מאיפה שאתה רוצה. תדליקי קצת את המנורה שתנגן, את הנר שינגן. בבקשה. תראה איך הוא מנגן הנר כשמדליקים אותו, זה נר מאוד מיוחד. נו? נראה לי שזה דקה. יפה? אתה יודע מה זה Happy Birthday? זה יום הולדת שמח באנגלית. אז עכשיו פותח את העוגה. מאיפה שכתוב? כן. מאיפה שכתוב בסדר. גם אני רוצה עוגה. זה יוצא לך איפה, כן? כן.